שמי איתן עומר, ממורשת, ואנחנו באמת נצא היום לסיור... אוקיי, רגע, השאלה אם באזור השירותים גם שומעים אותי? שומעים אותי בשירותים? אז אני עמית, מה אומר הבוס? נתחיל? אוקיי. אז נתחיל, תראו, אפשר להתווכח לא מעט ומתווכחים לא מעט האם ערים, האם ערי פוליס כמו ציפורי או כמו טבריה הן יותר יהודיות או יותר רומיות, אבל אי אפשר להתווכח. הייתם לפני כמה שבועות גם בבית שאן, ושם כבר אפשר להגיד די בוודאות מדובר בעיר רומית פר אקסלנס, אבל בלי שום ספק קיסריה היא לב ליבו של השלטון הרומי בארץ ישראל. בואו נזכור רגע, הרומי מגיעים לארץ ישראל בשנת, בואו נגיד, הנוכחות הרומית המשמעותית הראשונה, 63 לפני הספירה, עם כניסתו של פומפאוס לארץ, כניסת המדינה החשמונאית, הורדוס יגיע ויקבל את תפקיד נציב יהודה בשנת 37 לפני הספירה, ואחרי מותו של הורדוס, שלטון הנציבים הרומים, המרד הגדול, מרד בר כוכבא, האימפריה הרומית הולכת ונאחזת יותר ויותר חזק במזרח התיכון, במאה הרביעית לספירה, תקופה הביזנטית, 324, האימפריה הרומית בעצם מתנצרת והופכת להיות האימפריה הביזנטית. על הרקע הזה, הורדוס, שנת 37 לפני הספירה, בונה כאן את עיר הבירה שלו. וזה באמת מדהים, כי לקחת עיר בירה ולבנות אותה מהחול, כמעט מכלום, מה היה פה לפני זה? כפר קטן, לא, אנחנו לא יודעים עליו יותר מדי, שנקרא מגדל... אמרו לי להתחיל. רק לך, תתחיל ותחיל. תמשיך. תמשיך. אוקיי. אתה רוצה לחזור על הבסיס ה... אם מי שירצה אחר כך, אני אחזור, בזמן הסרט אני אחזור. והורדוס למעשה מקים כאן את עיר הבירה שלו מהחולות, ממש מהחולות. כמעט, כי העיר הקטנה או הכפר הקטן שהיה פה קודם מגדל שטרטון הוא לא, בוודאי לא בשום קנה מידה למה שתהיה לימים קיסריה. זה אותו הורדוס, שעליו נאמר, מי שלא ראה בניין הורדוס לא ראה כמובן בירושלים, לא ראה בניין, מי שלא ראה מקדש הורדוס לא ראה בניין יפה מימיו, אבל אותו הורדוס בונה אלטרנטיבה לאותה ירושלים, והאלטרנטיבה היא קיסריה כאן. אנחנו ננסה היום, למרות היותה של קיסריה עיר רומית, אפשר להגיד כמעט מההתחלה ועד הסוף, כן, שיש בה הכל, כל מה שיש בעיר רומית קלאסית יהיה פה, כמובן תיאטרון ואמפיתיאטרון והיפודרום וכמובן קרדו ודקומנוס, רחובות ראשיים, רחוב אורקי קרדו, רחוב רוחבי דקומנוס, מקסימוס ראשי, בתי מרחץ, אמת מים או שתי אמות מים שמוליכות מי מעיינות, את מי מעיינות שוני בדרום הכרמל אל העיר, ועוד כהנה וכהנה בתי עינוגים, וכמובן מקדש גדול, מקדש אוגוסטוס. למרות הכל, אנחנו ננסה בסיור הזה להראות את הצדדים היהודיים שיש מאחורי קיסריה. מסתבר שקיסריה, יש תפקיד, ולקהילה היהודית בקיסריה יש תפקיד מאוד חשוב גם בעיר הרומית, אבל גם בכלל במושגים ארציים. מדובר בקהילה שהשפיעה לא מעט על, נקרא לזה, על היישוב היהודי בארץ ישראל באותה תקופה, התלמוד הירושלמי, על התלמוד הבבלי, על ההלכה, תלמידי חכמים גדולים שהיו כאן, הרבה דיונים חשובים שהיו כאן, הנצרות שינקה גם היא לא מעט מכאן, מקיסריה, וגם מתוככי הקהילה היהודית, ועל כל זה אנחנו ניגע היום. לפני כן, ממש מעבר קצר על, על הדגם הקטן הזה, אז אנחנו למעשה... כן, אפשר קצת להגדיל את הרדיוס, כדי שגם אלה שלא, אלה מאחורה יוכלו לראות, אוקיי? אז אין לי פה את המצביע עם הנקודה האדומה, אבל אתם יכולים לראות פה למעשה שני... מעולה, אחלה מצביע, תאמין לי. מעולה. כן, אוקיי. אז זהו התיאטרון המפורסם של קיסריה, מה שקוראים בטעות האמפי של שלמה ארצי. זה התיאטרון שנמצא למעשה מאחורינו, ואליו אנחנו ניכנס עוד מעט, אבל בקיסריה יש יותר מתיאטרון אחד. יש תיאטרון נוסף שאנחנו לא כך יודעים מה היה תפקידו, האם הוא היה תיאטרון, הוא היה אמפי, הוא היה אודיאון, כלומר, מקום שבו מציגים מופעים מוזיקליים, אודיו, כן, אודיאון, והוא למעשה קבור היום מתחת למפעל אבן קיסר. לפני 20 שנה
במהלך העבודות שהיו שם מצאו למעשה חלקים מהיציע הזה של האודאון הקטן. ומה שיותר מעניין, במאמר מוסגר, לא ניגע בזה עכשיו, אבל מתחת לאודאון הזה כנראה מסתתר בית כנסת. כנסת מהמאה הראשונה לספירה, מעט מאוד ממנו נמצא, היום הכל קבור מתחת, אבל אולי יום יבוא וגם אותו יחשפו. אודאון, תיאטרון. בחלק היותר דרומי מערבי של העיר אנחנו רואים פה, למעשה הים נמצא פה, כן? זה חוף הים, אבל אל תוך הים נבנה ארמון השונית, כן? או ארמון הצוק, אם תקראו לו, של הורדוס, שנמצא ממש על חלקו, ממש בתוך הים. כאן נמצא מבנה, מין מבנה סגלגל כזה, מבנה אליפטי מאוד מאוד גדול, שאנחנו נגיע אליו בהמשך, לצורך העניין נקרא לו הסירקוס, כלומר, תקראו, אפשר לקרוא לו, יש כאלה שקראו לו ההיפוסטדיום, כן? היפודרום, איצטדיון, יש כאלה שיגידו אמפיתיאטרון, אולי המבנה הכי גדול שאנחנו נראה היום, כן, בקיסריה. אבל היה עוד אחד כזה, יש לנו בקיסריה למעשה עוד היפודרום, סליחה, כן, עוד היפודרום גדול, שנמצא כאן, באזור הזה, הוא לא נמצא עם התחומי הרן הלאומי והוא לא חפור, אבל מי שיגיע, לא, סליחה, לדעתי הוא יותר נמצא, כן, אני מצטער, כן. באזור הזה. באזור הזה, כן, באזור הזה. היינו שם במון חרמון אילת. אוקיי, מי שמכיר את כביש הגישה לחניון הצפוני של הגן הלאומי, בעיכול, אם אתם באים מכיוון כביש החוף, יש עיכול חזק ממש לפני שמגיעים לחניון, מסתכלים שמאלה, רואים מגרש כזה ענק, מין שטח שטוח כזה ענק, ועמוד גדול, אובליסק ענק עומד שם במרכז, וזה כנראה ההיפודרום הגדול של קיסריה, אבל ההיפודרום הביזנטי. כאן יהיה כנראה ההיפודרום הרומי, על זה אנחנו נדבר כבר אחר כך. אמפיתיאטרון נוסף יהיה כאן. מה עוד רציתי להראות לכם? כמובן, לב ליבה של קיסריה, כן, אולי המוקד החשוב ביותר, הוא המקדש, הוא האוגוסטאום, כן, המקדש הגדול שבונה אורדוס לאוגוסטוס קיסר, חלק מהחנופה המקובלת אל הקיסר הגדול ברומא. אגב, אורדוס בונה בקיסריה, בארץ ישראל, שלושה אוגוסטאומים, האחד כאן, השני בסבסטיה, והשלישי בבניאס, שאגב, כנראה נמצא לאחרונה, אולי, באזור, מי שמכיר שם, ליד נבי הודה, אחרי בית עומרית שם, חפירות של מוטי אביאם. היינו שם עם מוטי? לא עם מוטי, עם מרן. עם מרן, כן. גם מרן הכיר היטב את המקום. יש לנו כאן, אתם יכולים לראות, את אמות המים, נכון? באיזה 25 ו-26, הנה, אמת המים העליונה, אמת המים התחתונה, שתי אמות מים, כמובן רק אחת ממימי הורדוס, אחרת מאוחרת יותר, שהוליכו במשך כנראה כ-30 קילומטר, לאורך 30 קילומטר, את מעיינות דרום הכרמל אל קיסריה, ובעצם היו עורק החיים העיקרי שלה. החומה. זו כנראה, זו החומה הביזנטית שאנחנו מכירים היום. כל מי שהולך היום לצד הגן הלאומי מחוץ לו או בתוכו רואה את החומה הבולטת משלושה כיוונים, לא באזור הזה. אתם רואים, החומה הביזנטית למעשה לא נמצאת באזור שבו אנחנו נמצאים עכשיו. זו אותה עיר קטנה יותר, שאנחנו היום נראה לפחות שניים, אם לא את שלושת השערים שלה. כן? שער דרומי, שער מזרחי ושער צפוני. וזו החומה הביזנטית והחפיר המפורסם שנמצא מתחתיה. זהו, אזור הנמל כמובן שהיה כאן. זה אומר שהרומאים לא יצריכו חומה כי הם חזקים. לא, הייתה חומה רומאית כנראה של קיסריה. הייתה חומה רומאית, למרות שלא בכל מקום אנחנו יודעים בוודאות מה היה התוואי שלה. אני חושב שהם, כן, הם מסמנים אותה פה במספר 3. זו החומה הרומאית, אבל העיר הגדולה באמת הייתה העיר הביזנטית. כלומר, אותה עיר שהייתה כאן בין המאה הרביעית לבין המאה השביעית לספירה. ומשערים את תוואי החומה שלה, כמובן שרובה הגדול עדיין לא נמצא. אתם רואים כאן את מספר, נדמה לי 33, נכון? זו החומה הביזנטית. זאת אומרת, הייתה לנו עיר הרבה הרבה יותר גדולה בתקופה הביזנטית מאשר בתקופה הרומית, בוודאי מאשר בימי הורדוס. זו עיר שאמרנו, רק תלך ותגדל ותגדל עד סוף התקופה הביזנטית, כאשר במאה החמישית, רביעית, חמישית, שישית, היא תגיע למעשה אולי לשיא ההיסטורי שלה. זהו, מי שקיבל את דף המקורות, או מי שהדפיס, או מי שזה נמצא אותו במכשיר, אז ככה ממש מקור מספר 1, תודה רבה. כך כותב לנו הורדוס בספר קדמוניות, כך הושלמה העיר במשך זמן של 12 שנה, בלי שנלאה המלך מן העבודות ומבלי שצמצם את ההוצאות. אני לא אקרא פה את כל,
כן, אולי נקרא עוד שני משפטים, והגיע לידי גמר בשנה העשירית, ואילו מועד חנוכתו חל בשנה ה-28 למלכותו באולימפיאדה ה-192. חבר'ה, לא הייתה פה אולימפיאדה, לא משחקים אולימפיאדה במושגים הרומיים, זה בפרק הזמן של הארבע שנים שבין אולימפיאדה אחת לבין אולימפיאדה שנייה, כלומר, מאז האולימפיאדה הראשונה, בפרק זמן ה-192 שבין האולימפיאדות, וכו' וכו' וכו', מיד עם חנוכת העיר היו חגיגות גדולות, והכנות מופלגות בהוצאות, שכן הכריז על התחרות במוסיקה, משחקים גימנסיים, כלומר בספורט, מרוצי סוסים וכדומה וכדומה, חגיגה גדולה לאחר 12 שנה, כנראה בשנת 22 לפני הספירה, אפשר להכריז, קיסריה עומדת על הרגליים. אנחנו ניגש עכשיו אל האוהל הגדול, כלומר אל המבנה הלבנבן הזה שם, שם ניכנס לראות סרט שככה ייתן לנו איזו הקדמה נחמדה לקראת הסיור, כולנו יכולים להיכנס אליו, זה אולם גדול, נצא משם ונחזור חזרה אל הכניסה לתיאטרון. איך הוא אומר מול בניין המקדש מבחינת זמנים? תסיים, אבל כבר מי שעומד וכבר מעיף מבט לכיוון על הפסלים האלה, אלה כמובן דוגמיות קטנות ממאות רבות של פסלי שיש וגיר וגרנית שנמצאו בחפירות קיסריה. המכנה המשותף לרובם הגדול, אתם כבר יכולים לראות, הוא ש... חסר ראשים. משהו חסר להם שם, נכון? זה איבר קטן ושולי למי ששם לב, הראש. אין ראשים. אתם תארים לעצמכם שכאשר הפסלים האלה נבנו, יש סיכוי טוב שהיה להם ראש, נכון? מה קרה בדרך ולמה כל כך הרבה פסלים נותרו ללא ראש? התשובה היא כמובן, כניסת הנצרות. הנצרות לא סבלה את התרבות הפגנית הקיצונית שהייתה פה בקיסריה. מבחינתה פסל עם ראש זה יכול להיות רק, לא רק דמות אחת, אבל רק דמויות מאוד מאוד מסוימות שזה, שמצדיקות את זה. למשל, תסתכלו אותם ותראו שפסל אחד פה, בכל זאת יש לו ראש, יש לו ממש אפילו גוף שלם. אולי עוד מעט תוכל להתקרב על הגרות השמאלי ביותר, מי שמצליח לראות, יש לו פסל קטן ונמוך של אדם, שנושא על כתפיו כבשה, או נדמה לי, נכון? כבשה, נכון? וזה פסלו של? ישו. כמובן. ולמה הכבשה על הצוואר? ישו הרועה, ישו רועה הצאן, ישו האיש שכביכול הוא רועה האנושות כולה. וזה פסל מקובל בהרבה מאוד אלמנטים, או כנסיות נוצריות, או ערים נוצריות. וזה כמובן פסל ביזנטי, מאוחר יותר, מהרגע שבה קיסריה הופכת להיות עיר נוצרית. אגב, מעניין שב-2017, במהלך החפירות והעבודות, השיקום מגיע אליהם בהמשך, שעושים באזור המקדש הגדול, באזור האוגוסטאום, מצאו מתחת לאחד הכמרונות פסל אבן ענק, שכל כולו איל, איל ענק, כן? שהוא עוד פעם מסמל כנראה את האיל, הוא כמובן מסמל את בני האדם, והרועה הוא כמובן אותו רועה שאנחנו רואים גם כאן. מעבר לכך, כל שאר הפסלים, נטולי ראש. מי שיסתכל על הפסל הרחוק, גבוה יותר, עם הענבים, יש לכם הערכה מי הוא זה ואיזה הוא? דיוניסוס כמובן, הייתם בבית שען, נכון? לא מזמן. עירו של דיוניסוס, דיוניסוס הוא אל היין והגפנים, וזה כנראה פסלו, כמובן, במאה הרביעית כנראה דאגו להוריד לו את הראש. עוד פסל אחד מעניין, תסתכלו על הפסל הקרוב אלינו, שבו לא רק ראש חסר, אלא כל הגוף חסר, חוץ מכף רגל. הנה, בוא עכשיו אני אעמוד לידו. זה פסל מעניין, מה יש רואים? מה הרעיון בכף רגל, במקרה הזה כנראה כף רגל ימין? את התשובה לכך אני מבטיח לכם בהיפודרום, בסדר? רמז קשור להיפודרום, תשמרו את זה, כן? דבר אחד, פסל אחד אגב, מעניין, נמצא לא רחוק מאיתנו באזור הקרדו של העיר, הקרדו הביזנטי, ושם מצאו פסל שלם עם ראש וזקן, דמות מאוד מאוד מרשימה, ומשום מה את הראש שלה לא הורידו. בינינו זה היה פסל של אדריאנוס קיסר, כן? למה לא הורידו את ראשו, הנוצרים, זה בסדר? הסתבר שאדריאנוס קיסר כנראה היה דומה מאוד במראהו לקיסר קונסטנטינוס הגדול. אותו קיסר רומי שבעצם הפך את האימפריה לאימפריה ביזנטית נוצרית, אותו קיסר שגילה את האור הנוצרי, קונסטנטינוס, ואימו הלנה, וגם לא היה זקן, וכנראה הנוצרים זיהו אותו בטעות עם פסל קונסטנטינוס. מה לעשות, הוא היה של כנראה של אדריאנוס קיסר, ולכן עקב הדמיון הזה הוא זכה להישאר שלם, היום הוא נמצא במוזיאון ישראל. אנחנו ניכנס אל התיאטרון, בואו.
נרד פה. אני מציע שנשב ביציע הימני. המקום הזה יצא לכולם להיות יותר מפעם אחת, אם בסיורים היסטוריים, ארכיאולוגיים כמו זה שאנחנו עושים היום, ואם בסתם הופעות, ומה שעם ישראל קורא כאמפי של קיסריה, אתם מן הסתם כבר יודעים שהאמפי של קיסריה, יש דבר כזה, אבל שלמה ארצי מעולם לא הופיע בו, אפילו לא אייל גולן. אנחנו נמצאים בתיאטרון, אז בואו רק נעשה סדר. הנה אמפי, זה אמפי, כלומר יש לנו פה למעשה 360 מעלות, עיגול, או אם תרצו אליפסה, או עיגול סגלגל, כן? זה אמפי תיאטרון, וזה היפודרום, כמותו נראה עוד מעט, גם הוא 360 מעלות, אבל הוא לא בדיוק עיגול. הוא 360 מעלות, אבל הוא לא בדיוק עיגול, וזה תיאטרון. תיאטרון הוא כמובן חצי עיגול, כמו חצי גורן. אמפי תיאטרון זה בעצם, כמו לומר, פעמיים תיאטרון, נכון? אז אנחנו, אם ככה רואים, אנחנו נמצאים בחצי עיגול, אנחנו בתיאטרון. לכל אחד במבנה, מהמבנה הבילוי האלה, הלחם והשעשועים האלה, אפשר לומר, מבנה השעשועים האלה, רואים יש תפקיד משלו, כן? בתיאטרון היווני למשל, היו נוהגים להציג טרגדיות או קומדיות. באודיאון כמובן אמרנו מופעי מוזיקה, באמפיתיאטרון את קרבות הגלדיאטורים, בהיפודרום את מרוצי הסוסים, ובסטדיום, באצטדיון, את תחרויות האתלטיקה. כאן אנחנו כמובן בתיאטרון בעצם נמצאים במקום שבו היו בעיקר, כמו גם היום, מופעי הצגות כאלה ואחרות. אצל היוונים באמת אמרנו היו בעיקר טרגדיות וקומדיות, עבדות משקל, תרבותיות מאוד. אצל תרבות הלחם והשעשועים הרומית, הרבה מאוד פעמים התיאטרון הפך להיות גם במה לכל מיני הצגות, כמו פנטומימה וכל מיני חיקויים, כן, מה שנקרא מימס, כן, חיקויים, מופעי חקיינות כאלה ואחרים, אולי אפילו מופעים שקשורים למים. עוד מעט נראה איך בדיוק נכנסו לפה מים לזירה הזאת. איך בנוי התיאטרון? התיאטרון, אנחנו רואים, למעשה בנוי, מה שאנחנו רואים פה זה יציע אחד, כנראה שהיה לפחות עוד יציע אחד מעלינו, גבוה יותר, שלא שרד. אני אומר לא שרד, למעשה כל מה שאתם משווים עכשיו, על המושבים שאתם משווים עכשיו, אלה כמובן לא מושבים מקוריים. בתיאטרון של קיסריה, להבדיל מבית שען, להבדיל מטבריה, כן? או בית גוברין, שם זה אמפיתיאטרון אמנם, היציע היחיד ששרד, וגם זה רק חלקו, זה היציע הראשון, הנמוך יותר. ממש הראשון, הוא היחיד ששרד, כל השאר, מה ששרד זה בעיקר, אמרנו, השלד של היציע, אבל לא הכיסאות, לא המושבים עצמם, שכנראה נשדדו לאורך השנים. אלה הם כמובן המושבים. לכל יציע כזה אנחנו קוראים קוויה.
ככה קראו לו היוונים וגם הרומאים, זו הקבע, כל יציע כזה זה קבע. ובין היציעים אנחנו יכולים לראות, לא שומעים? התקלה היא אצלי או? שומעים, אוקיי, הלאה. אז ישנה קבע, לכל, אתם יודעים שישנה תופעה שכולנו מכירים אותה, שכאשר אתה... יש לי מישהי מתונה? עמית, אולי תתן לי את ה... אוקיי. אתם יודעים שכאשר באים למופעי תיאטרון או ספורט, אז יש כאלה שמגיעים חצי שעה קודם, יש כאלה שיגיעו דקה קודם, יש כאלה שיגיעו חמש דקות אחרי שזה התחיל. אבל כשנגמר המופע, כולם ביחד נוהרים החוצה, נכון? ולכן צריך שיהיו מספיק מקומות או מספיק דרכים לצאת בזריזות רבה מהאיסטדיון, שכל אחד יוכל, שלא יהיו תורים גדולים מדי ביציאה. ואלה מה שנקרא הוומיטריה. אנחנו נכנסנו דרך וומיטריה אחת, וומיטריה בשפה היוונית המשמעות שלה זה להקיא. כביכול התיאטרון או האמפיתיאטרון, לא משנה, מקיא את הצופים החוצה במהירות רבה. מתחת, כל החלק הנמוך, אנחנו קוראים לה אורקסטרה, ולא סתם הרבה פעמים פה ישבה המקהלה או התזמורת, ולמעלה, מה שאנחנו קוראים הבמה, זה הייתה הסצנה או הסקנה, כשקראו לה אז, ומעל הסקנה, כדי לשמר את עדי הקול בתוך המתחם עצמו, כמובן לא היו רמקולים, אז עמד מבנה שאנחנו קוראים לו הסקנה פרונט. או הסקנה פרונס. אל תסובב את הראש, אתה לא יודע אם שחרר. אל תסובב את הראש. אוקיי. זה הבעיה? כן. תדעים שהוא שוטר שטח. הבנתי. אוקיי. אז זה הסקנה פרונס, זה למעשה הקיר. אגב, סקנה פרונס כמעט שלמה שרדה בבית שעה, מי שהיה. והיא למעשה, היום פה כמובן בקיסריה היא לא שרדה בכלל. וזה, פה היו חדרי הלבשה וחדרי התארגנות, וכמובן קיר גדול שהשאיר את כל ה... כל העת בתוך המבנה עצמו. בניגוד לרוב התיאטראות האחרים שאנחנו מכירים בעולם, התיאטרון של קיסריה לא פונה צפונה. למה התיאטראות בדרך כלל פונים צפונה? כדי להימנע מקרינה ישירה של השמש. השמש לא נמצאת בצפון, לפחות לא בחצי הכדור הצפוני. כאן בקיסריה התיאטרון פונה מערבה. בכל זאת, מול הים, לא בטוח שאלה שישבו פה ראו את הים, כי הסקנה פרונט מן הסתם חסם להם את הים, אבל אולי נכנס אוויר נעים דרך חלונות כאלה ואחרים, והתיאטרון פנה למערב. אני רוצה לעזוב רגע את השימושים הקלאסיים של התיאטרון, ולבקש מכם לפתוח את דף המקורות למי שקיבל, מי שהדפיס, ולקרוא במקום מספר 3. לפני שאני אקרא את מקום מספר 3, אני אקדים ואומר שבמסכת תענית בתלמוד ישנם לא מעט סיפורים, לא שומעים? רק שאתה לפה. שומעים פה טוב. ישנם לא מעט סיפורים שמספרים על כל מיני גיבורים מקומיים שכאשר לא ירד גשם, פנו אליהם והם הצילו את המצב. הסיפור הכי מפורסם, חוני המעגל, נכון? אבל ישנם סיפורים על דמויות כמו רבי ברוקה, שהלך בשוק ואמר, מי יוריד גשם? ואז הראו לו, אליהו הראה לו, אתה רואה את שני הליצנים האלה שמספרים בדיחות לכולם? שני החבר'ה הליצנים האלה, אלה יורידו, בזכותם ירד גשם. ודמויות כאלה ואחרות שכולם, המכנה המשותף לכולם, חנן הנחבא שמופיע בתלמוד, המכנה המשותף לכולם, כולם היו אאוטסיידרים. אף אחד מהם לא היה מיושבי בית המדרש, אף אחד מהם לא היה ממנהיגים הרוחניים של העם. אחד הסיפורים אולי הכי קיצוניים הוא סיפור שקשור כאן למקום הזה בקיסריה. או לאחד, לא רוצה להגיד למקום הזה, אבל בוודאי קשור לקיסריה. מקור מספר... שלוש. וכך כתוב, זה כמובן תרגום מהמסכת תענית בירושלמי. נראה לרבי אבאו פנטקקה. פנטקקה זה דמות שמופיעה בסיפור, אני לא יודע אם זה היה שמה אמיתי או לא, של אדם שתפקידו היה, לא נעים לומר, נקרא לזה הסרסור של אותן בחורות פרוצות שהופיעו בתיאטרון בקיסריה. איך אני יודע זה בקיסריה? איך אני יודע זה בקיסריה? רבי אבאו, רבי אבאו, עוד נזכיר אותו לא מעט היום, רבי אבאו הוא החכם
הגדול, המפורסם ביותר, שחי בקיסריה, במאה הרביעית לספירה. נראה לרבי אבאו פנטקקה, יתפלל ויבוא גשם. בא ואמר לו, אתה תתפלל, דווקא אתה מכולם, אתה אותו בחור שעוסק, איך נקרא, שהמקצוע שלו נמצא במקומות הכי מטונפים שיש, דווקא אתה תתפלל, ואכן הוא התפלל וירד גשם. שלח רבי אבאו והביאו, הוא לא אמר לו תתפלל, הבינו שמהתפילה שלו, כן, התגלו אליו, ואמרו לו, דווקא הגשם שירד זה בזכות התפילה של אותו פנטקקה. כתוב פה, תענית ירושלמי. שלח רבי אבאו והביאו ואמר לו, מה אומנותך? אמר לו, חמש עבירות אותו אדם, כלומר, אני עושה באותו יום, מזכיר זונות, מייפה תיאטרון, מטפח ומרקד לפניהם, ומכה בחליל לפניהם. טוב, עד כאן, זה בוודאי לא מסביר לנו למה דווקא התפילה שלו זו שמורידה את הגשם. אמר לו, מה טובה עשית? נו, תן לי איזה מצווה אחת שאתה עושה. אמר לו, פעם אחת היה אותו אדם, כלומר, אני, מייפה התיאטרון. באה אישה אחת ועמדה לה מאחורי העמוד. העמוד במקרה הזה, אתם מבינים, זה לא עמוד, זה לא עמוד בקרדו, כן? הוא בכתה. אמרתי לה, מה לך? אמרה לי, בעלה של אותה אישה אסור. כלומר, הוא בכלא, ואני רוצה לראות מה אעשה והוציאו. וכדי לראות אותו, מכרתי מיטתי ומצאה ונתתי לה דמיהם. ואמרתי לה, הלך, הוציא בעלך ולא תחטאי. כלומר, הוא נתן לה בעצם את הכסף, נתן לה, ובעצם מנע ממנה את הצורך לבוא ולהתעסק פה עם הריקודים מסביב לעמוד, וככה הצליחה לשחרר את בעלה. אמר לו, כדאי אתה מתפלל ומתענה, אמר לו רבי אבאו. וזה סיפור אחד מעניין, שאני לא יודע אם הוא קורה פה בתיאטרון בקיסריה, הם עשו את הדבר הזה כאן, או במקום אחר בקיסריה, אבל הוא מסמל לנו משהו שחוזר על עצמו בכל הסיפורים שהזכרתי קודם, כן? לא שומע? זה גרוע ממה שהיה. בסדר, זה בגלל שיש פה... תתקרבו! עוד פעם, אנחנו עוד מעט נזוז מפה, ויהיה לנו קצת פחות הפרעות בתדר. בסדר? מי שרוצה פשוט שיתקרב אליי, הקול שלי יהיה מספיק חזק, יש פה עוד הרבה מקום, מי שלא שומע שיתקרב. כן, המכנה המשותף לכולם, כולם, אמרנו, כל הדמויות הללו, מחוני המעגל והדמויות האחרות, אבא חילקיה שלא הזכרתי קודם, רב פאפה, סיפור מעניין בתמוד, לא הבאתי לכם אותו פה בדף, שכאשר הוא מתפלל, כולם קוראים לו רב פאפה, כן, הוא מתפלל, יש איזשהו סיפור שהוא אכל ארוחת השנה ואז בא להתפלל ולא ירד גשם, ואז אומר לו תלמידו, אולי תוותר על האוכל, תתפלל לי על בטן ריקה, והוא קורא לו לא רב פאפה, אלא פאפה, ואז יורד גשם. המכנה המשותף לכולם, גשם זה הרס, או נקרא לזה פגיעה בקשר ההדוק שבין שמיים לארץ. וברגע שהשפע הזה, ברגע שהקשר הזה בין שמיים לארץ נפגע, אולי אומרים לנו חכמים, מה? אל תסובב. לא נמצא. אתה לא מסתכל לכאן, רק לכאן. אל תנשום, אל תדבר. אוקיי, בסדר. ברגע שהקשר הזה נפגע, הפתרון הוא לא ללכת אל המקומות הרגילים של החכמים, שדרך הניתוח של הפסוקים ודרך ההלכה ודרך הפלפול מנסים להביא את דבר האלוהים לעולם, אלא דרך אנשים שאולי מביאים את זה בצורה הכי פשוטה, הכי אמיתית, הכי ישרה, הכי נקייה נקרא לזה, ואלה אותן דמויות, כמו חוני המעגל למשל, כן? סיפור, כמו אותו פנטקקה, שבאותו רגע עשה את מה שהוא צריך לעשות, לא כי הוא ראה שכתוב בתורה כך וכך, ולא כי הוא הבין כך או אחרת את הפסוקים, אלא פשוט כי זה מי שהוא היה, וככה גם לגבי הסיפורים האחרים. הפנייה הישירה והדוקה והפשוטה ביותר אל האלוהים. וזה סיפור שמופיע לנו בתלמוד. עוד דבר אחד שקורה בתיאטרון בקיסריה, שלא הבאתי לכם פה בדף המקורות שלכם, הוא אירוע מאוד דרמטי באותם ימים, אני מדבר על אמצע המאה הראשונה לספירה, כאשר בקיסריה, לקיסריה מגיע לבקר כנראה בשנות ה-50 של המאה הראשונה לספירה, הנציב של יהודה, המלך אגריפס, יהודי, נכדו של הורדוס, כן? שבעצם היה הממונה הרומאי על כל יהודה, והסיפור שלו, סיפור הביקור שלו מופיע בשתי גרסאות, האחת מופיעה גם במעשה השליחים, בברית החדשה, והסיפור השני מופיע במקביל אצל יוסף ומתתיהו, ויוספוס, אני אקרא לכם ממש בכמה מילים, לא מופיע אצלכם בדף, מספר כך,
כבר מלאה שנת שלוש למלך אגריפס על כל ארץ יהודה, והוא בא לעיר קיסריה, והמון אנשים שהגיעו לגדולה התכנסו בה. ביום השני לבש אגריפס בגד עשוי כולו כסף מעשה הורג, הוא בא לתיאטרון בתחילת היום. מיד קראו החנפים קריאות וכינו בשם אל, אך כשנזדקף כעבור זמן קצר ראה את האוח יושב על איזה חבל מעל ראשו. מיד הבין שזה מלאך מבשר רעות, חש כאב בליבו, מיד נאור בו גם מחוש במאיים שהחל בחוזקה, הוא הובא בחיפזון אל הארמון, ונפוצה השמועה בקרב כל האנשים שאגריפס עתיד למות. אחרי 5 ימים רצופים התייסר בכאב מאיים, והוציא נשמתו בשנת 54 להיוולדו. מותו של המלך, נציב, בעצם אולי הנציב היהודי האחרון של יהודה בתקופה הרומית, של אגריפס, היה כאן, כנראה בתיאטרון, או לפחות כאן הרגישו, כאן הוא קרס, ואחר מכן כנראה אולי בארמון נפח את נשמתו. האירוע הזה היה אירוע שכנראה מאוד השפיע באותם ימים גם על היהודים בארץ, כי הם הבינו שעם כל הוויכוחים שהיו עם הבוגד כביכול אגריפס, אבל בכל זאת הוא נכדו של הורדוס, הוא יהודי, יש לו עוד שם סנטימנטים לעולם היהודי, ואונם אחריו יגיע אגריפס השני, אבל הוא כבר לא יחזיק, הוא כבר באמת היה בובה של השלטון, והאירוע הזה כנראה דרדר עוד יותר את המצב לקראת מה שיהיה כאן כמה שנים לאחר מכן עם פרוץ המרד הגדול. אגב, פרופסור גבי ברקאי טוען שקברו של אגריפס לא היה בקיסריה, וזה לא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין שסביר להניח שהוא לא ייקבר בקיסריה אלא בירושלים, וגבי ברקאי טוען שאולי אפשר לזהות את קברו של אגריפס שמת כאן בקיסריה ביד אבשלום. נכון, יד אבשלום, אותו מבנה תומס זולאום עצום, ענק, שנמצא בנחל קדרון בירושלים, מבנה שללא ספק קבור בו אדם חשוב, בוודאי לא אבשלום, כן, אלא מישהו, זה כמובן קבר מסוף ימי בית שני, גבי מזהה אותו כקברו של אגריפס, יש לו סיבות טובות, אני לא רוצה כרגע להיכנס לדיון הזה. זהו, אנחנו נעזוב את התיאטרון. מילה אחת רק לגבי מבנה אחר שנבנה בצמוד לתיאטרון. תסתכלו, תראו שבעבר לתיאטרון מערבית לנו, ישנה איזושהי במה, חצי עיגול כזה. וכאן מזהים החופרים מקדש קטן שיבנה נציב יהודה בשנות ה-30 של המאה הראשונה, אדם בשם פונטיוס פילטוס. אנחנו מכירים אותו, נכון? מובן, זה האיש שצלב, השופט למעשה של ישו, באתיון ישו הוא זה שהורה לצלוב את ישו, והוא בונה כאן מקדש קטן לקיסר טיבריוס, ולכן הוא בונה, לכן אפשר לקרוא למקדש הקטן הזה טיבריום, נמצא קטן כתובת קטנה שעליה אותה אולי נזכיר מאוחר יותר, אבל זה היה כאן בטיבריום שצמוד לתיאטרון. אנחנו נרד, כמובן שיש פה אני רואה עבודות, אז אנחנו נקיף פה את דרך האורקסטרה ונצא מהצד השני. בוא. אתה יודע, זה שקטוע רגל, זה קטוע רגל הפסח. עוד לא הסברתי את זה, כן. אתה אמרת שתגיע להיפודרום. היפודרום. יש לזה 5, כן. 5 מעשים רעים. 5 מעשים רעים, כן. איפה המקדש של פונטיוס? כן. מה? איפה המקדש? אתה רואה שם במה? אתה רואה, אנחנו נראה, ממש אפשר להיות המרוצפת, ממש לוחות אבן שמרצפים אותה. תודה רבה. מחכים לרגל. כן, זה בהיפודרום. כן? בהיפודרום אמרנו. בהיפודרום. תשובה בהיפודרום. מפה נוכל לראות את זה, אם היינו נכנסים את השוטר פנימה, לשם יש שם צינורות חרץ קטנים שקבורים בקיר, חלק מהקירות פה ושם אפשר לראות את הפתחים שלהם יוצאים החוצה, ואלה כנראה במופעים מסוימים מילאו את האורקסטרה לכל מיני מופעי מים, מה שקוראים הרומאים או מוכח, כל מיני מופעים צריכו הרבה מאוד מים. אנחנו עולים עכשיו על הבמה של הטיבריום שבנה פילטוס. נעשה פה צירה קטנטנה ליד התצוגה של הכותרות.
העולמי. היא קטנה וחלקית, נמצאו כאן מאות ואולי אפשר להגיד אפילו יותר מאלף כותרות של עמודים שיתרו את קיסריה, וזה כמובן רק חלק קטן ממה שהיה. אני מציע לכולם לזכור את אשקלון הרומית והמאוחרת יותר לרומית, וכמובן מי שהיה באקו ראה למשל את חנל עומדן, ראה את העמודים המרשימים של חנל עומדן, שלמעשה כולם נלקחו מפה מקיסריה. כלומר, אוצרות קיסריה נלקחו ונשדדו לאורך השנים לא מעט. בכל זאת נותרו פה לא מעט מבנים ולא מעט עמודים. כאן אנחנו יכולים לראות כאן קודם כל את הכותרות, כמובן את הכותרות הקורינטיות. כותרות קורינטיות אנחנו מכירים הרבה מקומות. כמובן, אנחנו מכירים את שלושת הסדרים, כן, שלושת האיתורים הקלאסיים של העמודים הרומיים, כותרת הדורית והיונית וה... קורינטית, הקורינטוס זה כמובן הצמח האקנטוס שאנחנו רואים כאן, אנחנו קוראים לו בעברית צמח הקוציץ, הוא גם גדל בארץ ישראל, הקוציץ הסורי גדל בארץ ישראל, נר אחד ממיני האקנטוסים שגדלו אז, גם אז בעולם, באירופה, לא רק בארץ ישראל. ותראו את אמנות הגילוף, באמת עבודה מדויקת כל כך, הכל עם איזמל קטן ומדויק בשיש, חומר מאוד לא קל לעיבוד. באמת עבודה מאוד מאוד מרשימה. כאן לצידנו אנחנו רואים סרקופג גדול, וגם הוא משייש. סרקופג עם, כמובן עם מכסה ארבע קרנות המזבח, שמסתבר שמאפיין לא רק את היהודים, אלא גם את הגויים. כאן כנראה הסרקופג הזה הוא כנראה סרקופג נוצרי, ביזנטי, שבו נמצא כנראה קברו של מי שהיה פרוקופיוס, שהיה הדיאקון, כלומר שהיה שמש של הכומר הגדול של הכנסייה הביזנטית. קבור כאן, אפשר לראות פה את הצלבים שנמצאים כאן, מבני קבורה מרשימים. כמובן שסרקופגים וסרקופגים נקברו... לכתובת מעידה עליו? כן, כתובת מעידה עליו, ואפשר גם לראות את הצלבים שמסביב לשמו. הכתובות, הסרקופגים כמובן, לא כולם נקברו בסרקופגים, אבל גם אלה שנקברו, כמובן, בעיקר האנשים שיש להם. העשירים. נכון, העשירים. אלה שנקברו, חלקם נקברו בסרקופגים יותר פשוטים, מחרס, מי שיהיה בבית שערים, סרקופגים מחרס, סרקופגים מעץ, אלה כמובן לא שורדים כל כך הרבה שנים, בוודאי לא אלה מעץ. העשירים יותר, כמובן נקברים בסרקופגים מאבן, או בעיקר אפילו בסרקופגים משיש, ואפשר לראות גם שלפעמים המידות הן מאוד גדולות, כן? סביר להניח שהאיש לא היה כל כך גבוה. כאשר אתה בא לאומן שעושה את הסרקופגים ואתה רוצה לקנות סרקופג, אתה קונה סרקופג, אבל מראש אתה לוקח בחשבון שרוב הסרקופגים שיש שם זה אקסטרה, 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 כי הוא לא יודע מי יבוא אליו ובאיזה מימדים יבוא אליו, אז הוא פשוט מכין את הסרקופגים המוכנים ומוכר אותם. וכל מה שצריך זה רק לכתוב את השם, אם רוצים לכתוב את השם. מעניין, המכסה, מבנה של... מזבח, כאילו הקרנות... נכון, נכון, נכון. אמנם חז"ל אמרו כל הקבור בארץ ישראל כאילו קבור תחת המזבח, ולכן יש לנו נטייה ורצון לראות במכסים האלה של כביכול ארבע קרנות המזבח כאיזה אלמנט יהודי, ולכן בבית שערים אנחנו רואים המון סרקופגים עם ארבע קרנות המזבח האלה, אבל זה לא אלמנט יהודי. רואים אותו גם בהמון המון, נראה אולי גם בהמשך עוד תצוגות של סרקופגים פה בקיסריה, וגם בהם יש את אותה תופעה. זה סרקופג שבאופן מעניין עומד שלם. כלומר, הוא לא נפרץ מעולם. אתם יודעים שאצל הרומאים נהוג היה, ולא רק אצל הרומאים, בכלל בתרבות הפגנית, נהוג היה להביא איתך אל הקבר, במקרה הזה, אל הקבורה הנצחית. זאת אומרת, להבדיל מהקבורה הראשונית והמשנית של הכוכים, ואחר כך, לאחר שנה מעבירים את העצמות אל המאספה או אל הגלוסקמאות, כאן, once נקברת, לא מוציאים אותך יותר, ונהוג היה להביא לכאן את כל מיני תכשיטים, ומטבעות זהב, לפעמים כל מיני בגדים מרשימים לשים אותך, כיוון שאתה אמור לעמוד אל מול אל השאול, והוא עומד ככה בצומת, ואתה צריך להחליט אם ישלוח אותך למקום ההוא, או למצער למקום ההוא, ואתה צריך לשכנע אותו שישלח אותך לגן העדן, ולכן אתה צריך לשחד אותו. ולכן למעשה נהגו, למשל נהגו אצל הפגנים, למשל להטמין מטבעות זהב בתוך גלגל העין, או מתחת ללשון, פה צמח הביטוי. מטבע לשון, כן, כדי לשחד אותו. ולכן לאורך השנים הסרקופגים האלה הפכו להיות כסף קל להרבה מאוד שודדים, שבאו, שברו את המכסה מעל וניסו לקחת את מה שיש בפנים. ברגע שכבר הדבר הזה נפרץ, אז גם יבואו בעלי החיים ויקחו את מה שמעניין אותם, ואלה כמובן, אם נשאר משהו מהעצמות ומהבשר,
ולכן רוב הסרקופגים נותרו ריקים. כאן סרקופג שלם, מרשים, שיש, עם כתובת, מאוד יפה, אחד היפים שנמצאו בקיסר. טבולה אנסטה, טבלת אוזניים ש... כן, טבולה אנסטה, נכון. כל העיתורים הקלאסיים שאנחנו רואים בהרבה מאוד, גם במערות קבורה אגב אפשר לראות את הטבולה אנסטה. אנחנו מכאן, טבולה אנסטה, זו אותה טבלה, טבלה עם שתי אוזניים. יכול לראות פה, רואים אתה מאוד מאפיין גם סרקופגים, גם מערות קבורה, ולא רק, גם לוחות כאלה, לוחות עם כתובות, לאו דווקא באתרי קבורה. אנחנו מכאן נרד, נלך צפונה לכיוון הארמון. אז זה טבלה? מקום לכתוב כתוב יהודת, לא? האלמנט הלכות בגג, זה פשוט ארכיטקטורה שם. באלמנטים מעניינים כמו, למשל יכולים לראות איך לקחו חלק עמוד והפכו אותה פתאום לאבוס, אתם רואים? מי שיסתכל מהצד יראה שיש לו צורה חצי עיגולית, כן? או... זה בור מים. כן, בבסיסים שהפכו להיות לחוליות של בור מים, אבן גת, סליחה, אבן שנראית כמו אבן גת, או בית בת, שלמעשה גם הוא בעצם בסיס של עמוד, כן? שימושים משניים הם נורא מעניינים, אפשר לעשות הרבה דברים עם עמודים זרוקים או נפולים. כאן אפשר לראות כותרת מקורקר. ואגב, אנחנו יודעים שהורדוס בנה כמעט כל אבני הבנייה של הורדוס בקיסריה. הורדוס בניגוד לאלה שיבואו אחריו, יבנה בעיקר מהאבן המקומית, כלומר מהקורקר. את הגיר בדרך כלל יביאו אנחנו נכנסים עכשיו אל תחומי הארמון, כיוון שהעמודים כאן משמאלנו הם רק כיוון, זו אחת החברות הגדולות של הורדוס. כמה אתה תראה שם לפנית, בתוך המים. תראו,